מתי אנחנו מצווים להיות אקטיביים ולדבר ולהוכיח, להגיב? מתי אנחנו צריכים לשתוק ולא לחדור לתחום הפרט? באיזו דרך ובאיזו צורה אנחנו צריכים לנהוג במסגרת הביתית, במסגרת החברתית? ומדוע אליהו הנביא החזיר את המפתחות לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, לא רוצה יותר להיות נביא, אני רוצה לעלות בחזרה למעלה לשמיים, וכפי שהיה באמת, אליהו הנביא עלה בשרה השמיים. כל הדברים הללו בעזרת השם, בהרצאה הקרובה, תנ"ך עכשיו, אליהו הנביא, מצוות התוכחה.